שלום, מדבר ידידיה אלון, המציע לכם את תוכנת אוש, היישום המתקדם והפשוט לניהול תקציב הבית. ואני רוצה להסביר לכם בכמה מילים את הנושא של התקנת Access לצורך הפעלת האוש. אם אתם נכנסים לאתר אוש בכתובת alondb.com ולוחצים על הורדות, אתם מקבלים את המסך הזה. אתם אמורים לבצע הורדה של קובץ ההתקנה ל-Access, וכאשר אתם לוחצים על הקישור הזה, אתם מקבלים את ההודעה הזאת, להפעיל, לשמור או ביטול. אתם יכולים לשמור את הקובץ או להפעיל אותו ישירות. אני ממליץ לשמור. אתם שומרים אותו, והוא שואל אתכם לאן לשמור. אתם קובעים לו היכן אתם מעוניינים לשמור. אני בשלב זה כבר שמרתי את הקובץ, והנה הקובץ מונח לפניי. ברגע שאני אלחץ עליו לחיצה כפולה, אז הוא יפעיל לי מסך שאומר לי לאן לפתוח את הקובץ הזה. אז נניח בדרך כלל הוא נותן לכם איזשהו מקום שהוא ברירת מחדל C ART2K-min.setup. אז ברגע שאתם אומרים לו unzip, הוא פותח את הקובץ הזה לספרייה הזאת. עכשיו, הקובץ הזה וגם הספרייה, לאחר שאתם מסיימים את ההתקנה, אתם יכולים למחוק את זה. זה לא נדרש יותר, כיוון שכאשר מתבצעת ההתקנה, הוא כבר נמצא במקום אחר לגמרי. אז אתם פותחים את הדבר הזה, לכתובת הזאת, והשלב הבא, אתם ניגשים לכתובת הזאת, ואמורים ללחוץ על setup.exe, כדי שהקובץ הזה יופעל ומערכת Access תותקן במחשב שלכם. אז אנחנו ניגש לכתובת הזאת ונראה לכם את הספרייה עצמה. אתם תראו שבספרייה יש לנו את כל ההתקנה. וכל מה שעלינו לעשות זה ללחוץ על Setup. ברגע שאנחנו לוחצים על Setup, אז הוא מבצע את ההתקנה. אני בשלב זה לא יבצע את ההתקנה, אני רק רציתי להדגים לכם עד הנקודה הזאת. כל מה שעליכם לעשות זה install, בסופו של דבר הוא יודיע לכם שהוא ביצע את ההתקנה, ומבחינתכם ניתן להתחיל לעבוד. כמובן שלאחר מכן אתם אמורים לבצע התקנה של הקובץ התקנה של אוש, שמוסבר במקום אחר. אז תודה רבה לכם, ואני מאוד מקווה שתצליחו, ואם יש לכם איזה שהם קשיים, אתם יכולים להתקשר אליי לטלפון שמופיע באתר, ואנחנו נשמח לעזור לכם. יש לכם פה צור קשר, ויש לכם תמיכה, וכל מה שאתם רק רוצים אפשר לקבל עזרה, ואנחנו נעשה הכל כדי שהעסק יעבוד לשביעות רצונכם. אז תודה רבה לכם, ובהצלחה, ושיהיה לכם הרבה כסף, ושתצליחו לשמור עליו. אז להתראות.